יאללה, אתה רוצה אני אקליט? כאילו, אני כבר מקליט. בוא נמצא איזה באנר. אני רוצה שיכינו לי באנר. וואו, אני חייב עכשיו איזה באנר. די, חלאס, מה זה? חברים, אנחנו משחקים באקסבול ובינתיים 1-0 לי מול 8. אוקיי, זה אמר לי 72 מילים באנגלית. מה עשה בזה? 72 מה? מילים באנגלית, אחי. שלחו איזה דבר, כי כל פעם שולחים לי דבר, אני שומע איזה מישהו אומר את כל הדבר הזה. מתרגם לי, כאילו. יאללה חבר'ה, הוא באמת יודע איך לבלבל אותי. עזוב אותי 8. גול, איזה גול. ג'י. יאללה. זה עד 5. וואי, איזה קורה הוא נתן. וואי, איזה גול עצמי. חברים, אנחנו מנצחים בינתיים 3-1 לנו. לא ידעתי שיש מישהו גרוע יותר ממני חוץ מרון. חתיכת מעצבן. לא, איזה קורה הוא דפק. יש. בחיים לא תצליח לנצח אותי כשאני נמצא בעולם הזה. מתי שאתה לא מתאמן. אתה מתאמן כרגע נגדי ואז תנצח אותי. הוא די טוב דווקא בבלבולים. לא, הייתי קרוב. יש 4-2 לנו, זה היה קל מדי. הגול האחרון שדפקנו לא היה קל מדי. טוב, לא האחרון, אלא עוד מעט יהיה האחרון. טוב, חבר'ה, מישהו רוצה להכין לי באנר? אז אני דקה חוזר. רון שם על השטק. וואי, איזה בלבולים הוא נותן לי. וואי. משהו שאתה משקיע בגג הזה זה משהו לא מהעולם הזה. לא, מה אני עשיתי? לא באתי, לא מאמין. תעשה בעצמי, איזה מעצבן אתה. תפסיק לבלבל. למה, אולי אני אגנוב ממך. הנה גול עצמי, ניצחון 5-3, ניצחון מוחץ. ועכשיו המפה שאף אחד לא ניצח אותי בה. הנה זאת המפה. סתכלו. אף אחד לא ניצח אותי בה. לא, אבל אני אף פעם לא הלכתי לשם. מה נעשה? תסתכלו איזה מהלך. רגע, איך קוראים לך באקסבול? יואו, לא מאמין, וואי, מה הוא עשה לי? 1-0, וואי. חשבתי שזה 1-1 דווקא. וואי, לא מאמין. נראה שכן מישהו יכול לנצח אותי בזה.
באסה, יאללה, לא מאמין. יואו! יואו, יואו, יואו. לא, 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 לא. יואו, הסתכלו איזה גול, וואי. איזה גול דפקתי. תסתכל איזה שוער, אני מסתכל. יא! מה לה? מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה אני אעשה? וואי, הוא יכול להשגיע לי תוך כדי. וואי, לא מאמין. לא מאמין שהוא לא הצליח. אלא חברים, אנחנו מובילים אותו 2-1. וואי, כמעט עשיתי גול עצמי. אם זה היה בועט לי, אז זה היה גול עצמי. לא, אולי זה היה חוץ. וואי, מה הוא עושה לנו? מה הוא עושה לי? יואו, מה הוא עושה לי? לא מאמין. וואי, איזו קורה דפקתי והוא עוד לא זז. קח את הכדור. יואו, איזה אפס יצאתי. גול, גול, גול. יואו, תכניס גול עצמי. יואו. מה? יואו. תפסיק עם הבלבולים שלך. די! תסגור שם למטה הכל. למה לא בעטתי? אז תנמיך. צריך שיניים. יואו, עומדים לנצח אותי במפה שאף אחד לא נצח אותי בה. יואו, זהו, אני עומד להפסיד. אחר כך נמשיך עד שננצח. יש. לא מאמין. יואו, לא תאמינו עד כמה קשה להיות נגדו. יואו, עד כמה מבלבל לי. עוד יכול להיות. אבל אני בעטתי. יואו, צפו אותי במפה שאני מלך בה. יואו, זה מה שאני לא מלך בקופה הזאת. יאללה. נראה אותך עכשיו. לא זה. הנה. יאללה, בואו נמשיך. תפסיק לבלבל אותי. אני אומר לך להפסיק, אז תפסיק, אוקיי? מובן לך? יו. אוקיי. עשה לו. יש. לא, מה זה? יש איזה בלבול. תפסיק לבלבל אותי, ושאני אבלבל אותך. מובן? יו, מה? שיו, איזה ילד מעצבנו. לא נתן לי. יו. תפסיק לבלבל. יו. לא. לא מאמין. איזה פספוס. איזו קורה. לא מאמין. יואו. גול. למה? לא, אסור לו. יש. אני פשוט מוסר לו ואז אני לא מצליח להבקיע. כן, תן לי את הכדור. לא אסור לך. לא. לא אסור לך.
אסור לך.